שלום לכולם. השר ימסור הודעה קצרה, ומיד אחרי שיסיים אנחנו נאפשר מספר שאלות מאוד קצרות, מאוד בקצרה. השר, בבקשה. תודה רבה. ממלכתי, ממלכתי. כן, שלום לכולם. סליחה רגע, אני רק רוצה להגיד שהשר לא יענה על נושאים אישיים, רק על עניינים של המשרד שלו, ומאוד חשוב לי להדגיש שאם מישהו יקבל רשות לשאול ויעדיף להתייחס לכל מיני שמועות, רכילויות, האשמות, חקירות, מבקר המדינה, מינויים לא כשרים, טובות הנאה, אז סליחה, אבל רשות השאלה תעבור למישהו אחר. בסדר? אוקיי. השר, בבקשה. שלום לכם ותודה שבאתם. אני בטוח שכולכם כמוני מרגישים שבזמן האחרון העולם סביבנו מתחיל להתפרק. המון אסונות טבע, מזג האוויר משתגע, איפה שאתה לא מסתכל, מהפכות, בלגנים, עמים מתמרדים, שליטים עפים מהכיסא. בקיצור, אנחנו חווים משבר מנהיגות אזורי שלצערי הרב לא פסח גם על ישראל. המנהיגים שלנו, שצריכים לתת תשובות לשאלות כמו האיום האיראני, החמאס, שביתת הרופאים, מצוקת הדיור, השמנוניות בדלק, עסוקים בשאלות אחרות. איזה קורסה הם יקבלו בטיסה במחלקה הראשונה, ואם הדלת תביא להם בוטנים עם הוויסקי או לא תביא להם בוטנים עם הוויסקי. שכחו לגמרי מה יעד הטיסה של המטוס שלנו, ומה מטרת הנסיעה הזאת. אנחנו טסים לשום מקום. אז ברור לכולנו שהגיע הזמן להחליף את ההנהגה. הגיע הזמן שהאיש המתאים יעבור למושב הנהג ויקח את ההגה לידיים. מזה זמן אני מרגיש שבאמת אולי בשלו התנאים לקחת צעד קדימה, בלי חשש ובלי היסוס. אני מרגיש שיש לי מה לתרום למדינה. יש לי מה להשפיע. אני מדבר עם אנשים, עם הציבור. אנשים מאוד מעודדים אותי לקבל החלטה אמיצה ולרוץ לראשות הממשלה. מה? בימים האחרונים אני שקלתי את העניין בכובד ראש. אני התייעצתי בסוף השבוע עם הרבה אנשים, עם המשפחה הקרובה, עם אשתי מוניק, עם הילדים, עם דדה. סליחה, מי זה דדה? אני ביקשתי לא לחטט בחיים הפרטיים של השר. דדה הוא יועץ השר? לא, דדה הוא הספר של מוניק. אתה התייעצת עם הספר של אשתך כדי להחליט אם לרוץ לראשות הממשלה? רגע, אני מזהירה אותך. השר, תמשיך, הגעתי להחלטה. כן, נכון. הגעתי להחלטה שאני לא מתאים להיות ראש ממשלה. ולכן בבחירות הקרובות אני מתכוון לא לרוץ לראשות הממשלה, או יותר נכון, אני לא מתכוון לרוץ לראשות הממשלה. אני מודיע היום שאין לי שום כוונה להיות ראש ממשלה, ושבשום אופן אני לא רואה את עצמי מועמד מתאים לתפקיד. תודה רבה לכם. רגע, סליחה, השר, אתם הזעקתם אותנו לכאן רק כדי להודיע שאתה לא מתאים להיות ראש ממשלה. כן, מה שאתה שומע. כולם בטוחים שהם נבחרו משמיים ונולדו להנהיג. אני לא. אני השר לקידום חברתי, וטוב לי במה שאני עושה. כן? כל אחד מתאים בתחומו, כל אחד יודע טוב מה לעשות בתחומו. אחד מתאים לאפות עוגיות קינמון, אחד מתאים לגדל תפוזים. אני להיות ראש הממשלה לא מתאים. רגע, זה מסיבות רפואיות? לא, תודה, אני בריא לגמרי. ומה דדה אומר על כל זה? דדה מסכים איתי, וגם הילדים, במיוחד הגדול. וזה בעצם מה שרציתי להגיד לכם. תודה רבה לכם. תודה. ויום טוב. תודה. שאלות? מישהו רוצה לשאול שאלות? כן. לא יכולת לשלוח אס-אמס? אני שלחתי בפייסבוק, אתה לא קיבלת? שלחתי לכם... לא, אבל עשו כמה שעשו לי לייק, לא? אני שלחתי, אני באמת שלחתי.